תלחץ? כן. זה נקרא צ'יבורקי. אני מקרבת את זה. איזה אבא יש לי, מספר אחד. זה בשר שהכנתי אותו. אני אוהב, האמת, יש קצת הרבה בשר. אני לוקח, שביע אותי בצורה כזאת, פותח אותו טיפה. פותח. בואי נראה להם מחבת מיוחד של הקווקזים. אין אותו בארץ. אין להציג את המחבת הזה גם. יש פה כמה חתיכות כבר מוכנות. ואני הופך אותו. אם אתם שמים לב, אין מחבת כזה בארץ, רק בקווקז. ככה אני עושה כל פעם, והעמיתי חתיכות אחרונות, תצטרך לעשות עוד פעם בצק. מה? בסדר. זהו. האמת, אם נשאר לי עוד בשר, אצטרך לעשות עוד פעם בצק. כמו שאני אעשה מהם קציצות, גם יוצא טעים. בפיגום. משהו כן, נתחיל פילוג גם נשאר. בצק אחרון, זהו פשוט מאוד. מילא אני יכול להיות לתת קציצות. לוקח כף גדושה, אם צריך להוסיף, מוסיף עוד טיפה. שאני בן אדם חולה בשר, מה לעשות? אם אין הרבה בשר, אני לא אוהב את ה... בעברית קוראים לזה סמבוסק. זהו, זה האחרון. אחד מוכן, נהפוך אותו, נראה עוד קצת עיגון, כן, שהם יהיו ככה אדומים. זו הצורה שהם צריכים להיות. זה אפשר כבר להפוך אותו גם.
בשל צד השני. אתם אל תעשו ככה עם היד, כי אני כבר רגיל את הידיים שלי בתוך השמן. לא כל אחד יכול לספוג את זה, או יכולים לשרוף את הידיים. אני פשוט כבר יודע איך לגשת וזה... זהו. מה את רוצה שנעשה מהם? קציצות או נמשיך? תעני. מה, את אילמת? זהו, תסגרי, די. את לא צילמת בכלל. הנה, זה מציע.